בא באמת, סי דקון הנביא. דקון הקטריו, דקון הג'ולקו, ודקון תשתה מולה, את פרושת. ובא באמת היה, הוא היה רכוע. איך אומרים? ‫כשה הדקן בטל, ‫הוא היה... ‫היה צ'יטס, היה כפר, כפר, ‫כפרים, זה לא מבין כפר, ‫הנה, גונדק, ‫היה צ'יטס גונדק, ‫תשתת כרת, תפרושת. ‫היה הנרד... לבוייר המוצל תפרושת מה אני שיבי למטה אגר היה מי איך הגד גלמם בו חבד אז זה עונם הרבה אבל אז כך אז זאת אומרת, יש בי רמת שט, אבל השדה סול המלווה רענה, אז משביר כרה, תעד משביר כרה, נגע לגעת זונם, משביר כרה. אבל גלמם בו חבן, אני לא אומר ג'ואבי בדם. הוא עושה עד משביר כרה, כדי... זה לא... זה זחמתה, הרבה גלק, גלק סור, גלק נוער חייבין, בדיבור של, הדיבור אני אומר, הקרמנג'י או קורדי, זה משביר כת. שזה, גלק מדבר פה, או חייבין, עברית, עברית או חייבין, שבירה מתשור הרבה זה, לשימוש. השדה סול זה הרבה. 80 שנה, זה לא... כן. כן.